אנשים במסגרות כאלה יכולים לעשות משהו שלא מקובלים עלינו, ואנחנו נעניש אותם. לכן אנחנו אומרים שהניצול לרעה הוא לא חלק מהמערכת עצמה. הם אמרו שיכול להיות להם החלטה של רגע, באותה מידה גם לחיילים יכולה להיות החלטה של רגע, גם לחיילים מונעים באופן אידיאולוגי, ואנחנו אומרים אבל שזה יותר נורא כשחיילים עושים החלטה של הרגע, מאשר שאזרחים עושים החלטה של הרגע. בגלל שכשאזרחים עושים החלטה של הרגע, העולם והסביבה תופסת את זה כשווה מול שווה. וגם הפלסטינאים עושים משהו שהם לא עושים תוך החלטה של הרגע, וגם האזרחים שלנו. וכשהצבא שלנו עושה מתוך החלטה של הרגע מעשים פוגעים, אז מדינת ישראל עושה מעשים פוגעים מתוך החלטה של הרגע. וזה מה שאנחנו חושבים שהוא לא בסדר. ושוב, הם נתנו לו, בבית כבר דיברו שוב, ושוב, ולא נתנו לו באמת דוגמאות על זה שחיילים מתקיים על ידי מתנחלים, שרק כל הסיפורה, אני כבר שמעתי שום דוגמה אחת על זה שזה קורה. אנחנו אומרים שוב, באותו מקרה, אם זה מקרה, אנחנו נעניש את אותם אנשים, אנחנו לא רואים שום סיבה שזה יהיה מתקשר לנהל למנגנון. אני רוצה להגיד את הסדר שלי. קודם כל לדבר על מתי אנחנו נותנים לאזרחים להגיע לזה. בעצם הסדר התחילה ואמרה, למשל, יש לנו אחריות מוסרית על אותם אנשים, כי אנחנו בעצם שמו אותם בסיטואציה הזאת, ולכן המחויבות שלנו זה להגיע לזה. אני רוצה להגיד עוד מעבר לזה, שבעצם כשאנחנו שמים על אנשים בתפקיד של להגיע לאזרחים החיוביים, באותו רגע אנחנו צריכים לתת להם את הזכות להגן על עצמם. למה זה קורה? בעצם, לכל אזרח במדינה אנחנו אומרים, אתה תיאורטית לא יכול להגן על עצמך, בגלל שיש איזשהם כוחות שניתן במדינה, והם אמורים להגן עליהם. עכשיו, במקרה הזה, אנחנו בעצם שמנו את האנשים האלה במקום שבו הם נדרשים להגן על כל את מדינת ישראל. הם נמצאים באיזשהו חוסה, שהם סיכנים את החיים שלהם באופן קבוע, והיום כיום שלהם הוא סיכון חיים שמעבר לכל אזרח רגיל במדינה. והסיבה שהם עושים את זה זה בשביל להגן על כולם, בשביל שלכולם יהיה טוב. הם יכולים להגיד לנו שהם התנדבו לעשות את זה, שאנחנו לא כופים, שזה לא כפייה בעצם, אלא הם בחרו לגור בשוויון. הם אומרים שגם שוטרים בוחרים לעסוק במקצוע הזה, גם שוטרים בוחרים לשוטרים, ובכל זאת אנחנו אומרים שגם זה שאתם מסכנים את החיים שלכם באופן קבוע בשביל להגן על אזרחים אחרים, אתם מקבלים את הזכות להגן על עצמכם, אתם מקבלים את הזכות של אדם להגן על עצמו שהוא יכול להגן על עצמו בצורה הכי טובה. בדרך כלל אנחנו לא מאפשרים את זה לאזרחים, אבל במקרה הזה אנחנו חושבים שזה יוצא דופן מתוקף תפקידך שניתן לך במדינה, זה התפקיד שלך הוא להגן על אנשים אחרים. ולכן אנחנו אומרים שכמו במקרה של צבא, כמו במקרה של משטרה, אנחנו כן מאשרים פה את החזקות, את היצור דופן הזאת של אדם להגן על עצמו. כאשר את מעודדת קרבות למוות בין אזרחים לאזרחים, ואת מכנסת את הדור הבא לעשות ככה, איך את חושבת שזה ישפיע על השלום שלך? אנחנו לא מוכנים, כמו שאנחנו לא מוכנים בצבא, שיהיו קרבות מוות למוות בין אזרחים לאזרחים. אנחנו סומכים על אנשים, אנחנו מפקחים עליהם, אנחנו גם מכשירים אותם מראש. אנחנו אלו שהשקענו בהם את הכוח הזה מלכתחילה, אנחנו הולכים גם לפקח עליהם שהם ישתמשו בכוח הזה בצורה נכונה. אנחנו לא פשוט נשאיר אותם שם לפני, כשאתם נגיד, תהנו לכם, מקווה שילך בסדר. ברגע שיקרה שם מקרה שהוא לא מקובל עלינו, כמו שכרגע, אם יש פעולות שאתה מכיר, אנחנו מענישים אותם, ועוד יותר אנחנו נעניש, כשזה באמת אנשים שאנחנו נתנו להם כוח הזה, שנמצאים בפיקוח שלנו ונמצאים באישור של המדינה. אני אגיע לנקודה השנייה שלי, שהיא מיצוב התודעה של אזרחים מול אזרחים. בעצם מה שאנחנו אומרים זה שכרגע יש לנו מצב שאנחנו שולחים חיילים שלנו להתמודד עם המקרים של אלימות מצד הפלסטינים, ויש לנו מצב שבו מדינת ישראל כמדינה תוקפת את העם הפלסטיני שנתפס כחסר אונים וחסר אמצעים להגן על עצמו. ובעצם מה שקורה כרגע מבחינה עולמית וגם מבחינת הסביבה, מדינות ערביות והפלסטינים, יש לנו מצב שבו מדינה שיש לה את כל האמצעים וכל היכולות תוקפת עם מסכן וקטן שכל מה שהוא רוצה זה לחיות בשטח שלו שהגיע לו. אנחנו אומרים, אנחנו בתור מדינה היינו הרבה יותר מעדיפים לעצב את התדמית של אזרחים מול אזרחים, היינו מעדיפים שזה יתפס כמו משהו שקורה במידה שווה משני הצדדים. ובעצם מה שאנחנו אומרים זה שברגע שזה יתפס כמו משהו שהלגיטימיות שלו היא שווה, ברגע שאזרחים יעשו את ההגנה על עצמם מול אותם אזרחים פלסטינים שעושים את מעשי האלימות, אנחנו נתפס כלגיטימיים באותה מידה ולא כמדינה שמפעילה את אנשים לא פרופורציונליים על אזרחים חסרי ישע. מדובר פה בחיי אדם, כאשר מתנחל משתמש בנשק שהצבא הביא לו כדי להרוג פלסטינים, אנחנו קוראים לזה רשלנות, כי אנחנו הבאנו את הנשק ורשלנות צריך למנוע. תשוב, אני לא מבינה למה הקו של הממשלה, הציון היחיד שהצליח להביא לנו עד עכשיו, זה יהיה פה ניצול לרעה. אנחנו אומרים לכם, יכול להיות בכל מקום שבו אנחנו נותנים לאזרחים איזושהי סמכות, יכול להיות ניצול לרעה. אבל בעצם זה שאנחנו המדינה מגדירים עליהם כגוף שהוכתב, אנחנו גם בהכרח מבטיחים פיקוח על אותם, אנחנו מבטיחים שבמקרה שיהיה ניצול לרעה ובמקרה שיהיה שימוש לרעה בכוח שניתן,
מבינים שצורך מיידי, לפני שאנשים נמצאים בסכנה, אז אנחנו נותנים להם כן להיות משמעותי, ואם אותו משמר אזרחי יבוא ויתקוף אנשים בסיבה, אנחנו נעניש אותם מסתם, אנחנו לא נותנים להם שיהיה פה משמר אזרחי. בסופו של דבר, מה שאנחנו רוצים להגיד לכם, מצא של המשך זה דבר, יש לנו אחריות מוסרית על אותם אנשים. אנחנו שמנו אותם שם, בתפקיד שהוא